אם הוא מאמין באהבה והוא לא אוהב את השנאה, אז הוא לא באמת מאמין באהבה, אז בולשיט, כאילו. כאילו זה מגן עליי בעצם מאמונות כוזביות. לדוגמה. יש כן. למה אני לא מקבלת? לא, כאילו... זהו, זהו. תודה, אמרתי. טוב, עכשיו רגע. טוב, אני רוצה להגיד משהו. יש משהו ביולוגי מאוד נכון, אם מדברים על לוחמות, יש את המוח. ומה שיש במוח, יש את הקליפה של המוח. הקליפה של המוח מגנה על המוח. אם הקליפה מתחוררת, אז אתה רואה, בואי על המוח. עכשיו, מה זה אומר? זה כמו קסדה. כמו שיש לנו קסדה. שהקסדה מגינה עליהם. אבל בואו תסתכלו על משהו מעניין. באנלוגיה הקבלית במחרות, יש לנו את החלל הפנוי, ומה שמקיף אותו זה האין סוף. יפה, עכשיו רבי נחמן אומר שהאור האין סוף הזה הוא אמונה, ובתוך זה יש לך את החלל הפנוי. עכשיו, באנלוגיה של רבי נחמן, החלל הפנוי זה נקרא שכל, ומה שיש מעל, מחוץ לחלל הפנוי, זה נקרא אמונה. עכשיו, בפועל, מה אנחנו כבר יודעים? שלמה רבי נחמן קורא לזה אמונה? כי זה שכל גדול. כי זה שכל גדול, לכן הוא קורא לזה אמונה. זה לא באמת אמונה, זה פשוט שכל כל כך גדול שלכן קוראים לו אמונה. עכשיו, מה זה בעצם אומר? מה סתם למה אתה אמונה ולאמונה? אני לא אמין, אמונה אני אמין שכל החלל, אתה אומר, תגידי כל החלל, זה לא שומע, אתה רוצה לשם. אתה רוצה להקשיב, תקשיב, רגע, שני אנשים. יש את העולם שלנו שהוא החלל הפנוי. שבתוכו אתה אומר, זה טוב, זה רע, זה שחור, זה דבר. אתה מבין שזה נקרא אמונה, אבל שם זה שכל, אולי. כן, אבל אנשים רגילים שלא מבינים את זה מבחינתם, לא, זה שחור זה לבן, זה שכל, להגיד שזה אחד, זה אמונה. אוקיי. אז מה רבי נחמן אומר פה? רבי נחמן אומר פה, תדע לך ש... ואיך זה גם קשור למוכחים של הדור? איך זה קשור? אז הנושא הוא פשוט. מה שרבי נחמן אומר זה כזה דבר, בעולם שלנו יש מלא טוב. אין סוף טוב. כמה טוב יש? אין סוף. למה אין סוף? לפי כמות הצורות יש אין סוף צורות, יש אין סוף צורות של טוב. לדוגמה, אתה פותח טלוויזיה, אתה יכול ליהנות מכל דבר. כל דבר שקורה לך אתה יכול ליהנות ממנו. זה נקרא המוכחים שנותנים לך מוסר. מי הולך ונותן לך מוסר? הטלוויזיה, העיתון, האנשים. מה שקורה סביבך, זה בעצם המוכחים. הם אלה שמוכחים אותך. ומה שרבי נחמן אומר, זה שאם אתה רוצה ליהנות מהחיים שלך, מה שקורה לך ביום יום, אתה צריך שתהיה לך אמונה. מה הכוונה שתהיה לך אמונה? שיהיה לך את השכל שמבין שהכל אחד. שאצל הטיפשים קוראים לאמונה, כי זה נראה להם לא הגיוני. אבל רבי נחמן אומר שאם תתקלקל לך האמונה, אם ההבנה שלך שאומרת שהכל אחד תתקלקל לך, אז אתה גם לא תוכל לקבל את השכל, שם מבין... לא, ואז יהפוך לך להיות לכפירות ואפיקורסות, ואז כל החיים שלך יהיו רעים. עכשיו, זה נקרא חותם בתוך אותה... הבנתם? הבנו? עכשיו בואו נקרא את הכל מההתחלה, ועכשיו תראו שהכל היה כתוב מההתחלה. עכשיו תראו איך הכל מתחבר לנו דבר לדבר, אז בואו נקרא מההתחלה. דע שיש חותם ויש חותם בתוך חותם. אוקיי, יש לנו חותם וחותם בתוך חותם. מה זאת אומרת? הכוונה היא שבתוך האדם עצמו יש את הכוח השכלי ויש את הכוח של האין שכל. אוקיי? יש בתוכך שכל שאומר זה טוב זה רע, ויש בתוכך חותם חיצוני שאומר הכל אחד, הכל אחד, הכל אחד, הכל אחד. עכשיו, אם הכל אחד הזה קיים אצלך, אז הטוב והרע הם טובים לך. אבל אם הכל אחד נדפק לך, אז גם מה שקורה בפנים הטוב והרע הם מרירים לך, כי הם דופקים אותך. זה או שהטוב והרע הם טובים מאוד עבורך, או שהם רעים מאוד עבורך. אם הבן אדם כל כולו בעצם מנתק את עצמו, ואין לו אמונה כביכול שיש אחד, אז הוא נמצא במצב... אם הוא מנתק את עצמו? למה הוא, אתה? רגע, חכה אתה. נו? אם בן אדם מנתק את עצמו, אם אין לו אמונה שיש אחד, שהכל אחד, אז הוא נמצא כל כולו בצמצום שלו, הוא סובב כזה. זה הצרה. עכשיו, למה אנחנו קוראים לזה אמונה? אנחנו קוראים לזה הבנה בעצם. קוראים לזה אמונה כי זה נראה שכל גדול. לא, כי מבחינת הבן אדם, נניח אתה בא לבן אדם פעם, הוא שואל לו הכל אחד, אני אמר, מה יהיה לו את זה? הוא מאמין שזה אחד. אבל מבחינת לא כרגע זה אמונה.
ואם הוא לא יאמין לך שזה אחד, דיינו אם הוא יהיה מספיק טיפש כדי להדחיק את זה שזה אחד, עכשיו בואו תראו איך הכל כתוב. אז מה כתוב? ויש חותם בתוך חותם. עכשיו חותם הוא, כי יש מוכרחי הדור, והם מבחינת רגליים. מה זה רגליים? בקבלה הרבה פעמים רגליים הכוונה, המקום ששם נמצאים הקליפות. מה זה רגליים? הדבר שהכי קרוב לארץ. מה, כאילו הג'יפה הכי... לא, הרגליים זה מה שדורך על הקרקע. הידיים זה הדבר הגבוה. מהלב. כן, הרוחני יותר. הרגליים זה כאילו הדבר הנמוך. עכשיו, מה זה אומר רגליים? הסתרי תורה, זה גם כתוב במקומות אחרים, הם נקראים, הם מלובשים ברגליים. זאת אומרת, הסודות, השכל הכי גדול נמצא ברגליים. אתה רוצה ללמוד דברים חדשים? התובנות הכי גדולות מסתתרות בתוך הדברים הכי קטנים. זה נקרא רגליים. עכשיו, הרגליים האלה, זאת אומרת, הדברים שקורים לך ביום יום, הם נקראים מוכיחי הדור. למה מוכיחי הדור? כי הם מלמדים אותך בעצם. עכשיו, מתי מלמדים אותך? כשיש לך אמונה. אם אתה מבין שהכל אחד ואתה מבין את זה טוב, אז כל דבר שאתה רואה בעולם, זה מזכיר לך שזה אחד, כי אתה מבין איך זה קשור לאחדות. אבל אם אתה מתקלקל לך אמונה, אז אתה לא יכול לקבל מוסר ממי שמוכיח אותך. מה זאת אומרת? אתה לא יכול להבין את השכל שמלובש בכל דבר. עכשיו בוא נמשיך. והם מבחינת רגליים, ונקראים רגליים. למה נקראים רגליים? למה הדברים שיש בעולם, בוא נגיד הטלוויזיה, למה סרטי טלוויזיה נקראים רגליים? על שם שהם לימודי אלוהים, שהם לומדים כביכול את אלוהים שנותנים לו עצות. מה הכוונה שנותנים לו עצות? הכוונה היא שאתה דרך הדברים האלה, כאילו מקבל עוד עצות איך להתקרב לאלוהים, או משהו כזה. אפשר לעשות את זה מכל מיני היבטים. והם הולכים בשליחותו לישראל. מה הכוונה הולכים בשליחותו לישראל? הכוונה היא שכל כלי התקשורת, כל העיתונות, כל זה, כל זה, למה הם קיימים? מי שלח אותם? אלוהים. לאיפה הם הולכים? הם הולכים לישראל. מה הכוונה לישראל? לנקודה, לנקודת השכל שיש בתוך כל אחד. ישראל הכוונה, נקודת השכל שיש בתוך כל בן אדם. בתוך כל בן אדם בעולם, בתוך כל ישות, יש אפשרות להתחבר לאחדות. והנקודה הזאת נקראת ישראל. עכשיו, זה גם כתוב בתורות אחרות. כן, הקבלה, ישר, עניינים, נקודה שבלם. עכשיו, והם הולכים בשליחותו לישראל להוכיחם ולהחזירם להשם יתברך. זאת אומרת שכל תהליך, אם אנחנו נתבונן בזה עכשיו, עוד פעם שאנחנו קוראים את הטקסט, אז כל תהליך שבו מקרבים את עם ישראל אלוהים, זה בעצם תהליך שנקרא מוכיחי הדור, בעיקרון. ואם אנחנו נפשיט את זה עוד פעם, אז מה שזה אומר, שכל דבר שמקרב אותך לאלוהים, זה בעצם עיקר רגליים שהולכות להזכיר לך. ואם נפשיט את זה עוד פעם, כל שכל בעולם שמקרב אותך לאחדות, זה נקרא מוכיחי הדור, זה נקרא רגליים. כל דבר בעולם שפונה אליך, לנקודה הפנימית שבתוכך, בדרך זה מנסה לחבר אותך לאחדות, זה נקרא מוכיחי הדור. ועל שם זה נקראים מבחינת רגליים, על שם העצה, אוקיי. ועל שם ההליכה שולחים ישותו לבין הרב. וכשהשם יתברך גוזר גזר דין בעולם, והדין הוא התורה, כי צריך להיות דין תורה, ומחמת שהם לימודי אדוני, אז הוא מתייעץ איתם ומגלה להם את הדין תורה שנגזר על הדור. מה זאת אומרת? הכוונה היא שבכל דבר ודבר שאתה רואה בעולם, יש בו שני צדדים. בצד אחד יש בו סוג של רחמים, אתה יכול לחוות אותו כדבר טוב, כהתגלות של אהבה, של אכלה. מצד שני, אתה גם יכול לחוות אותו כדבר רע. כל דבר שיש בעולם, זאת אומרת שבכל דבר ודבר שיש בעולם יש בו צמצום. כן, אבל כל דבר ודבר שיש בעולם יש בו סוג של צמצום. וצמצום זה נקרא דין. בן אדם שמדליק טלוויזיה, לא משנה מה הוא רואה, זה מתכון לסבל. למה? כי כל זה צמצום. צמצום כזה, צמצום כזה, צמצום כזה. ספר מצומצם כזה, ספר... איך הולכים לזה דין בעצם? בזה שאתה חורץ את דינו שהוא רק כזה? לא, דין הכוונה... למה קוראים לזה דין? דין הכוונה באנלוגיה לדבר רע, לשיפוטיות. כן, עכשיו... כן, עכשיו... ורבי נחמן אומר, אלוהים כאילו מגלה לחכמים את הדין תורה שנגזר על הדור. זאת אומרת שברגע ש... אם נסתכל על זה מבחוץ, כשבן אדם מספיק חכם, אז כשהוא שומע שמישהו אומר משהו, הוא ישר מבין איזה דין יש לו, איזה דין יש עליו, מה הכוונה איזה דין יש עליו, הוא ישר מבין מה עובר עליו, ממה הוא מתוסכל. כשהוא שואל שאלה, אתה שם מבין, אם הוא שאל את זה ככה, אז כנראה שהוא מתוסכל מככה וככה. אתה שם קולט את העניין, כי אתה מבין מה עומד מאחורי השאלה. שורש השאלה. בדיוק. אבל באנלוגיה אלינו,
הכוונה היא שבכל דבר ודבר יש דין שמלובש. והם מכסים על הדין תורה וחותמים אותו, מבחינת מעין חתום שלא ינקו מנו החיצוניים, שלא ינעשה מנו חס ושלום דין אכזרי. זאת אומרת, שיש פה תהליך של הסתרה, שכאילו לא לוקחים, כאילו בעולם שלנו יש טוב ורע. והחכם, הוא לא לוקח, הוא לוקח את הטוב והרע, והופך לך אותו לרק טוב. כי באותה מידה זה גם יכול להיות לרע, ליותר רע. אז החכם לוקח לך את זה ליותר טוב. וזה בחינת חתום תורה בלימודי, שלא ינקו מן החיצוניים. ואז הם הולכים ומוכיחים את הדור, שולחים להם לפשר וכו' וכו'. וכשהרע של הדור גובר על החותם ומקלקל אותו, אז נתקלקל שלום העולם ונעשה גירושים ומחלוקות ההפך השלום. מה זאת אומרת? אם האדם שאמור להבין את המציאות, יש בו כל כך הרבה רע, יש בו רע מסוים מאוד גדול, לפעמים הרע שלו מתגבר על ההבנה של האחדות שנמצאת שם, ואז מזה נעשה גירושים. מה הכוונה גירושים? הכוונה היא שהבן אדם מרגיש גירוש, הוא מרגיש שהוא לא רוצה את המציאות הזאת. הוא נפרד, הוא מרגיש נפרדות, גירושים, אני והמציאות זה שניים, מתגרש, לא רוצה את המציאות, כאילו הוא מתגרש במציאות, ואז הוא אומר, ונעשה מחלוקות, ואז הוא מתחיל לריב, לריב עם אחרים, לריב עם עצמו. הפך השלום. כמו שדיברנו על הזיבור, וזה הגירוש שלו. ויש חותם שהוא למעלה מזה החותם, אבל יש עוד חותם, שהוא בחינת ידיים שמקבלות מוסר מאלו המוכיחים. רבי נחמן אומר, אתה יודע במה זה תלוי, אם אתה תהנה או לא, בחותם החיצוני. זה הדרך שלך לקבל את המוסר ממי שמוכיח אותך. מה הכוונה? יש לך דרך לקבל שכל מכל דבר ודבר בעולם. להתקרב לאלוהים. מה זאת אומרת להתקרב לאלוהים? להיזכר שאתה אלוהים. להתקרב לאלוהים זה להיזכר שאתה אלוהים. להיזכר שכל אחד. והידיים, מה זה הידיים האלה? עם איזה ידיים? מה הכלי קיבול שדרכו אתה בעצם זה? הידיים זה בחינת אמונה שנתקבל במוסר. זאת אומרת, האמונה, עד כמה אתה מאמין שהאחדות נכונה. עכשיו, מה זה אמונה? אתה לא באמת אמור להאמין. הכוונה, עד כמה אתה מבין. כאן זה נקרא אמונה, אבל בעיקרון, ככל שאתה מבין טוב יותר שזה אחד, ככה יש לך יותר שכל לקלוט מה קורה פה בעולם מאחורי התהליכים. ולמה? ולמה? שנייה. כי...